היי, זהו התקציר של ספרי הראשון בצורה אנושית, In Human Form. היכן שהוא בחלל העמוק, ישנו כוכב המאוכלס על ידי חייזרים. מטאור עומד לרסק את הכוכב, והם מחפשים בית חדש להתקיים בו. שליחים של אותה ישות חייזרית עוינת פולשים לאמריקה במסווה אנושי. הם מגיעים עד אריזונה החמה, לעיירה קטנה ושלווה, ומשתלטים עליה, על מנת להפוך אותה לשדה ניסויים, בשאיפתם ללמוד את האנושות ודרכיה, במטרה להרכיב תוכנית דיאבולית, כיצד להחליף את האדם ולבוא במקומו מעל גבי גימת כדור הארץ. העיירה הרדומה הופכת עד מהרה לשדה קרב מהגיהנום. הספר משלב אלמנטים רבים מתוך נפשו, מוחו ונשמתו של האדם, שכן דרך זווית הראייה המתקדמת של החייזרים. אנו למדים על האדם בעיקרו. אני מציג לכם את האנושות כולה באופן שמעולם לא ראיתם בעבר, ואת זה אני מבטיח לכם. שמי נוער כהן פילוסוף, אתם יכולים לקרוא בצורה אנושית ב-othersmagazine.com, ואני מודה לכם מקרב.